היי, הסרטון הבא יהיה על עקומות במישור, פונקציה אפילו הפעם אנחנו נדבר על הפונקציה y שווה 1 חלקי x, ובכלל בסוף על כל הפונקציות מהצורה 1 חלקי x בחזקת n, לעניינים זוגיים ואי זוגיים. אז בואו נתחיל עם y שווה 1 חלקי x. עליה אותה אנחנו ממש ככה נחקור לעומק. קודם כל איך היא נראית? אז הנה המישור, ומסתבר שהיא נראית ככה, ברביע הראשון איזה סגנון כזה של ירח, בצורה הזאתי, ואותו דבר ברביע השלישי. זה הפונקציה y שווה 1 חלקי x. אוקיי. בוא ניקח כמה נקודות אסטרטגיות, ונגיד מה אנחנו רואים מהגרף הזה, ערכים של y שווה 1 חלקי x, וגם בכלל בקטע אלגברי, אז בוא נראה מה קורה כאשר אני מתקרב עם x ל-0 מצד שמאל. מה קורה ל-y? אז כמו שאני רואה, הוא הולך למינוס אינסוף. גבול שאנחנו צריכים לדעת, 1 חלקי 0 מינוס זה כמובן מינוס אינסוף. אותו דבר אם אני אבוא ל-0 מצד ימין, אני בא מ-0 מצד ימין, מה קורה ל-y? הפעם הוא עולה לאינסוף. יפה. ועוד נקודות אסטרטגיות זה מה קורה כשאני הולך ל-x שואף לאינסוף או x שואף למינוס אינסוף. אז בשניהם אני רואה גם אם אני הולך לאינסוף וגם אם אני הולך למינוס אינסוף, ה-y שואף ל-0. גם באינסוף וגם במינוס אינסוף ה-y שואף ל-0. שזה הולך לאינסוף הוא שואף לאפס מלמעלה, אז לאפס פלוס, ושהוא הולך למינוס אינסוף הוא שואף לאפס מלמטה, אז אפס מינוס. יפה, אז זה הנקודות האסטרטגיות. אוקיי, בוא נדבר על 1 חלקי x עם כל מיני תכונות, אז מבחינת תחום הגדרה. תחום הגדרה, כל ה-x'ים רק באפס יש לי בעיה, כן? 1 חלקי x, אני לא רוצה שהמכנה יתאפס. חוץ מאפס, התחום הוא מוגדר להכל. אז תחום הגדרה x שונה מאפס. הפונקציה הזאת היא אינה מונוטונית, נכון שבענף הזה היא יורדת וגם בענף הזה היא יורדת, אבל בין הענפים היא עולה, אז היא לא מונוטונית באופן כללי. אם אני אגביל לענפים, אז היא תהיה מונוטונית יורדת, אבל בגלל שיש לי מעבר בין ענף לענף, אז בחלק הזה היא עולה, אז אני לא יכול להגיד שהיא מונוטונית, היא לא מונוטונית. לפעמים היא יורדת, לפעמים עולה. אוקיי, אבל היא כן חד-חד ערכית. כן? כמו שאנחנו אומרים, כל ישר מקביל לציר X, חותר לכל היותר פעם אחת את הגרף. היא כן חד-חד ערכית. ומבחינת על, היא לא מקבלת את Y שווה 0, אבל חוץ מזה, כל ישר מקביל לציר X נחתך לפחות פעם אחת. האמת שבדיוק פעם אחת, אבל זה מספיק טוב לי. אז חוץ מ-Y שווה 0, היא על כל הנקודות, אז היא על Y שונה מ-0. לא על באופן כללי, אבל כן על Y שונה מ-0. יפה. מה אני יכול להגיד לגבי הנגזרת? אז 1 חלקי x חוץ מ-x שווה 0 שהיא לא מוגדרת היא גזירה לכל x. אפשר לעשות את זה x במינוס 1, ואז אנחנו נראה שהנגזרת היא מינוס 1 x במינוס 2, שזה בעצם מינוס 1 חלקי x בריבוע. אז זאת הנגזרת. לגבי האינטגרל, האינטגרל של 1 חלקי x, כמו שאנחנו יודעים, הוא אינטגרל מיידי, לאן של x בערך מוחלט. ועוד קבוע. יפה, אז זה לגבי 1 חלקי x. תראו שאתם יודעים, זה גרף חשוב, יודעים סרטט אותו, מבינים את התכונות הבסיסיות שלו מתוך הגרף וגם בצורה אלגברית. והשאלה היא מה קורה ל-1 חלקי x בחזקת n באופן כללי, האם יש איזשהו משהו שחוזר על עצמו, אז התשובה היא כן. אם ה-n הוא אי-זוגי, אז הגרפים, טוב, הם לא יהיו בדיוק אותו דבר, בפרופורציות הבדלים, אבל אם ה-n הוא אי-זוגי, אז יהיה כמו 1 חלקי x. המראה ייראה אותו דבר, רק מבחינת הפרופורציות יהיו דברים שקצת השתנו. אבל המראה אותו דבר. מבחינת אם אין זוגי, אז הגרף כבר נראה אחרת, כן? זה, אנחנו צריכים לדמיין את הגרף של 1 חלקי x בריבוע, קצת תחקרו לפי הגבולות האסטרטגיים שאמרתי, וכל הדברים, חקירות פשוטות ומאוד מאוד מהירות, אז אפשר לראות שהגרפים של 1 חלקי x בריבוע, ובכלל של 1 חלקי x בחזקת n שאין זוגי, הם נראים בצורה הבאה, כזאת, כן? במקום ש... החלק הזה יהיה ברביע השלישי, הוא נהיה ברביע השני, וזה הסיגנון שלו. אבל פה, אחרי שאנחנו מבינים איך 1 חלקי x בחזקת n נראה באופן כללי, אנחנו נסיים, ושיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.